ביום ראשון האחרון קבוצת הסנטה קוטוקו, שהיא מובילת הליגה בגאנה, קראה את קבוצת גולדסטאר 5-0. אבל זאת ממש לא הכותרת מהמשחק, כי הרגע הגדול הגיע בכלל בשער השני, בזמן שהקשר הקמרוני אמבלה פרץ באגף, ומסר כדור מושלם לאמפגה שכבש מקרוב. אבל מי שכל כך הסתקרן מהמהלך הוא הכוון, שממש נכנס למגרש לראות מה יעשה השחקן עם הכדור. הכוון כנראה שכח שהוא לא שחקן, או ממש התלהב מהרגע, הוא פשוט חצה את הקווים. למזלו, זה לא הפריע למהלך, אבל כן צבר מיליוני צפיות ברחבי הרשת. כי ככה זה שאתה כוון שנותן את כל הנשמה במשחק. ונראה, אולי אחרי הרגע שלו יהיו לו גם מעריצים שיעקבו אחרי כל תנועה.